תמיד הוא אינסופי. בוקר טוב, יוסי קליין. בוקר טוב. תכף נדבר איתך על הספר הזה, החדש שלך, על זה לא מדברים, כי כשאומרים לנו על זה לא מדברים מיד אנחנו רוצים לדבר עליו. וכל מי שגדל בבית פולני מכיר את המשפט הזה. אבל עוד קודם לכן, דוח של חברת hotels.com בדק ומצא שחדר במלון בישראל יקר יותר מאשר חדר בארצות הברית, בגרמניה, בספרד, בעצם כמעט בכל המדינות בעולם. ואיתנו יוסי פישר, מומחה תיירות ומלונאות בינלאומי. בוקר טוב. בוקר טוב. למה? האומנם ולמה? האומנם העובדות מדברות בעד עצמן. הסקר הזה זה סקר שבעצם הוא הבנצ'מרק של כל הסקרים של השוואת מלונות בעולם. מה, נכנסים באינטרנט, פשוט מזמינים? זה המקביל בעצם של המקדונלד אינדקס שמשתמשים בו לכלכלה. hotels.com זה אחת מחברות האונליין בוקינג אייג'נסיז הכי גדולות בעולם. יש בה 260,000 בתי מלון זמינים. והם בעצם בודקים כל הזמן את המחירים של בתי המלון בכל העולם, ועושים השוואות. אז למה באמת אצלנו כל כך יקר? זה אנחנו יודעים שזה יקר, המחירים הם מטורפים. אני אתן לך דוגמה, את נפשת לאחרונה בטורקיה. בישראל לבנות מלון לוקח בממוצע 10 שנים. אני אתן לכם דוגמה מהחיים. בשנת 99 חתמתי מלון עבור חברה שוויצרית שנקראת מבנפיק לחוף ימה של תל אביב. המלון הזה עבר תהליכים של אישורים ובנייה, נפתח באוגוסט 2013. ולא תחת מבנפיק, הם פשוט התייאשו ועזבו את הארץ, ומי שלקח את המלון זה רויאל ביץ', ישרוטל. עוברים פה תהליכים בירוקרטיים, רגולציות, שאין אח ורע בעולם. כן, אבל גם בלי קשר לזה, אתה יודע, יוקר המחיה בארץ הוא מאוד מאוד גבוה, אנחנו רואים את זה במוצרים בסופר. אמת. ואנחנו גם רואים את זה בחדרי המלון. אמת. שמע, אני הייתי באילת בסוף השבוע האחרון. המחירים מאוד גבוהים. אתה יודע, אתה ישן בניו יורק, במלון 5 כוכבים מעולה, במה שאתה ישן במקום אחר בישראל, במלון בסדר. וה5 כוכבים בניו יורק הוא 5 כוכבים. ובארץ רק עכשיו נכנסת שיטת הדירוג מחדש, ועוד פעם, דבר שלא היה בארץ, משנת 92, מלונות ישראל לא מדורגים. בעצם כל אחד דירג את עצמו באופן שבו הוא רוצה. כלומר, אין פיקוח על הסיפור הזה? כל אחד יכול להחליט שהוא מלון של 5 כוכבים וזהו? לא היה פעם לפי הגודל, גודל הלובי, גודל הבריכה, אם יש דברים כאלה. היה עוד שהייתי ילדה, אני זוכרת אם יש טלוויזיה בחדר או אין טלוויזיה בחדר. אבל את היית ילדה בשנת 92, ואז הפסיקו עם הדירוג. אתה נחמד לא, אליה. הוא נחמד אליי ברמות, אבל אין, מה אתה עושה מחר? מתי אתה רוצה לבוא? anytime. תוסיפו לזה, אני אתן לכם נתון שלדעתי הוא נתון מדהים. משנת 2000 לשנת 2013 נבנו בישראל סך הכל 3,000 חדרי מלון. והתיירות גדלה בהרבה יותר מזה. נכון. בדובאי לעומת זאת, מדינה שיש לה קצת פחות להציע מאשר למדינת ישראל, בשנת 2000 היו 30,000 חדרי מלון, ביולי כשהייתי שם היו 63,000 חדרי מלון. עכשיו, איך מביאים לפה תיירים? אתה יודע, אבא שלי הוא עושה הסעות של תיירים לארץ, הוא אומר, יש גם תיירים נורא נורא עשירים, נכון. שנמצאים במלונות, אתה יודע, די עלובים, כי הם בהלם מהמחירים. איך גורמים לזה שתהיה יותר תחרות? כי בסך הכל, אתה יודע, גם אי אפשר להאשים את המלונות. יש פה לפעמים ימים כאלה, ויש מלחמות, ויש פיגועים, ויש ביטולים, יש תקופות שיש תיירים, יש תקופות שאין. אמת. מה שקורה זה, אם אנחנו ניקח לדוגמה את מה שקרה בשנת 2000, שנת 2000 הייתה שנת שיא לתיירות. בשנת 2000 פרצה האינתיפאדה השנייה, ואז המלונות ירדו לתפוסה של 30%. בעצם מי שהחזיק את המלונות בארץ, זה היה תיירות הפנים. ועד שנת 2005, פחות או יותר, המלונות היו במצב שבו הבעלים הביאו כסף מהבית. באיזשהו מקום, הבעלים גם רוצים להחזיר לעצמם את ההפסדים של שנים עברו. כן, זה הסבר טוב. אתה יודע, קודם כל שלא ישתמע מדבריי שיש משהו רע בחופשה באילת. היה מקסים, והיחס היה מקסים, והמלונות מצוינים, ועדיין תנסה למצוא ב-500 או ב-600 שקל חדר בצימר הכי מסכן בישראל. 600 שקל זה 170-180 דולר, אני מוצא לך בלי סוף מלונות בחוץ לארץ, והמחירים האלה סבירים. לא מעולים, סבירים. אז התאחדות המלונות אומרת, אל תיסע בתקופות שיא. אבל מה לעשות שעם ישראל... מתי שהילדים שלי בחופש. בדיוק. מה אני יכול לעשות עם זה? כן. אני אתן לך דוגמה מהחיים. פשוט אשתי נוסעת עם אמא שלה בפסח לרומא. נסיעה טובה. בחרה מלון 5 כוכבים, מה שנקרא 5 כוכבים דלקס, המחיר היה 315 אירו ללילה. אם אתה מנסה להשיג בפסח מלון ברמה דומה בארץ, המחיר יהיה כפול. וואו. טוב, יוסי פישר, למדנו משהו עכשיו, אנחנו צריכים רק למצוא פתרון לעניין הזה, כדי שנוכל גם לנפוש